אוקיי, שלום כולם וברוכים הבאים לסרטון הראשון שלנו. אין לי כוח לעשות סרטוני פתיחה וכל הדברים האלה. מצטערת, אני מנסה מאוד לא להשתמש פה בשפה בוטה, למה יש פה ילדים. אז אוקיי, בואו נתחיל. אז ככה, בערוץ שלנו אני אלמד אתכם לעשות כל מיני עיצובים בפוטוסקייפ ודברים בפוטוסקייפ, קיצור. אז ככה, אני רק אומרת שזה לא יכלול רק פוטוסקייפ, כן? אנחנו לפעמים נשתמש גם בפיקאסה, בצייר. צייר סבבה. זה כן. פיקאסה, פשוט לכתוב, אני אשים קישור בתגובות. לא בתגובות, סליחה, בתיאור איך להוריד פיקאסה. אוקיי. היום אני אלמד אתכם, קודם, זה לא מחשב שלי, אל תדאגו על... אוקיי, אז היום אני אלמד אתכם איך לעשות עיצוב פשוט בפוטוסקייפ עם העתקת תמונות, זה הכל, אוקיי? לי יש... אני לא יכולה לעשות בעברית, אני חושבת באנגלית, אמרתי זה לא המחשב שלי. המחשב שלי יש בעיות וידפק קשות, אז יש לי פה... אז ככה, יש לנו פה... אוקיי, אני יודעת שיש לי פה את הגרסה יותר ראשונה, ולא אכפת לי, אוקיי? אז ככה, אני... יודעים מה? יש לי דרך בשבילכם הכי טובה שיש. אתם רוצים להגיד סתם, מצאתי סרט, אוקיי? אם רקע דומה הכל, אני רוצה לעשות את זה שוב. אז ככה. קודם אני ממש קרדיט פרגון לכל לדף סטים בשבילכם בפייסבוק. יש להם סטים מדהימים, יש להם מלא אלבומים של סטים, אני ממש ממליצה. אני אתן קישור בתגובות. אפילו אכפת מצדי, שלחו לי כמה בקשות בפייסבוק שבא לכם, לא אכפת לי, אני משארתי לכולם, רק תגידו שאתם ביוטיוב וכל זה למה יש פרופילים בעולם. אוקיי. בשביל לתווך יש תמונות שאתם עושים ברקע והם לא PNG וסיבוכים וזה. הנה, כמו אני שמה את זה, הנה רואים פאונדרס וזה. אז מה עושים? אוקיי, לוקחים תמונה, סתם בא לי לשים את התמונה הזאת. אוקיי? ככה. קופי. העתק, מה זה משנה? בדיוק, פה אתם עושים load your photo from Clever. זה אומר שאם אתם כאילו, יש לכם תמונה בהעתקה, אתם עושים כאן והנה. אוקיי? יופי. עכשיו, בואו נתחיל. התמונה הזאת, עכשיו לוקחים עוד תמונה מעשית. את זאת ניקח, נגיד, שוב, קופי, רק שהפעם אנחנו לא מדביקים אותה מכאן, אנחנו מדביקים אותה מפה, הנה פה, קליבר פוטו, והנה, אוקיי, הנה. אנחנו שמים אותן, קצת נגיד ככה, אוקיי? ככה, פוטו פלוס אובייקט, אוקיי. עכשיו בטולס יש לנו קלוד סטמפ. זה להעתיק, כאילו זה מעתיק לכם דברים. נראים את זה כאן, אופה. אוקיי, והנה רואים אתם לאט לאט מעתיקים אותה. זאתי, מעתיקים אותה לכאן. וכבר רואים שזה, טוב, אל תדאגו, אני יודעת שיש פה רקע מהראש שלה, אני יודעת הכל. אני לא יודעת הכל, הבנתם, כן. אני יודעת, אני גם את זה, גם בזה אנחנו נלמד איך לטפל. ובמדריך הזה, אל תדאגו. אוקיי. זהו, היא בסדר. גם קצת הרגליים. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים פה קרופ. אנחנו חותכים את שתיהם בלי זאתי. ככה, זהו. מושלם. עכשיו, הנה פה אנחנו רואים את זה, את כל החרזות. סליחה, אנחנו פשוט עושים ככה. קרופ. אופס. סליחה. טוב, אנחנו עושים ככה. עכשיו שוב אנחנו עושים את זה עם התמונה השלישית, שזו, כן? שיער, אין שיער, יופי. פה שוב copy image, פה שוב clipboard,
אוקיי. דוחפים אותה לפה. שוב מעתיקים. זה לא משנה כמה תמונות יש לכם בסט, איזה גודל, אתם כבר עושים את זה לפי ככה, לפי איזה אישי שלכם. אם זה לא נכנס אתם פשוט, אני אגיד לכם, הכי נסביר את זה. בתמונה שאתם עושים, שאתם מעתיקים אותה לתמונה הבאה, אופס, רגע. אתם פשוט עושים, הנה רואים כאן, זה כאילו, אני צריך להסביר לכם, אם כאילו אין לכם יותר מדי, אין לכם מקום פה להעתיק אותה, אתם מעתיקים אותה נגיד סתם לכאן, לפה, אתם יכולים ואז לגזור ככה, ואז יש לכם יותר מקום ברקע של התמונה השנייה. לא? יופי. אני מציעה לכם שאתם עושים ככה, שאתם מחזיקים את זה, לפעמים תעזבו, כי אם אתם מחזיקים נגיד את כולה, אתם מעתיקים בעזיבה, כאילו בלי לעזוב, ואז בסוף יש לכם טעות, אתם עושים אנדו וכל הדמות נמחקת לכם. יש כאלה שאין לי בעיה, אבל גם לי נגיד אין לי בעיה, אבל לפעמים יש כאלה שזה מעצבן אותם. אז ככה, אוקיי? רגע, רק לא, יופי, זהו. אוקיי. קרופ שוב. רואים ככה. עכשיו בשביל ליישר פה למעלה. ככה. זהו, יש לנו פה דמנות. עכשיו. רואים פה מסביבה, דברים, זה. אז רואים, אוקיי? עכשיו, בשביל שזה יהיה יפה, אנחנו לוקחים אותך. אוקיי? אותך שוב. אז רואים פה בקופי אצלי, ככה ש... פוטו, עכשיו אנחנו... עכשיו אותך. את. לא. שתהיה אצלי בסימון זאתי. שובבה. שניונת. רואים, זה הופך אותנו, אוקיי? כך שזה טוב. אתם מעיפים את זאתי. מעיפים אותה, רגע. יפי. תראו מה שעיפים, פשוט קונטרול Z, קונטרול Z. ככה רואים? יופי. עכשיו אנחנו רואים אותך. לא, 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 לא. העיפו את זה. זה פה שוב מביא... זה יוצא משהו יפה. מושלם, מושקע. שוב אנחנו עושים את זה ככה. צימנתי את זה קצת. ככה מדליקן בערך כבר. מושלם. עכשיו בשביל שוב קצוות. הופה, זה נתקע לה בראש, זאתי מסכנה. אנחנו עושים, לוקחים טורס. זה. דוחפים פה. paintbrush. טוב, זה לוקחים את הקימה, נמלים את זה ככה, זה. עכשיו, מה אמרתי לכם לגבי זה? רואים פה, יש לנו כזה, רואים כאילו שהן מודבקות ושהן לא מות התמונה. מה אנחנו עושים? א', אפשר לעשות ככה, תראו. זה קסם, אני ממש עליתי עליו לבד. פה יושב, פה מול הטסט, נכון? פשוט לוקחים לעץ הזה, וקים כאן. לוקחים לעץ הזה, וקים עכשיו מפה. זהו, הנה המחשב שלכם, כאילו עץ מלא. לא רואים את זה יותר, נכון? יופי. השמיים, אתם עושים גם פה שמיים. שוב העץ קצת תפקשש, אנחנו שמים לו בעץ. שבא לכם? איך שבא לכם?
זה... אין, אני מתה. מה זאת בכלל? אוקיי, בוא נמשיך בעיצוב. זה לא נגמר ככה, וזה בינתיים השלב של הזה. אוקיי? אז בינתיים סיימנו פה להיום, לעכשיו, ואני אראה שיש יותר צפיות. אני אעלה את ההמשך של העיצוב הזה, איך מקשטים אותו, מה רעיונות, פונטים, הכל. אוקיי, אז בינתיים ביי לכולם, ותודה שצפיתם. ביי ביי.